אני בדירה שטופלה לפני שנה. פה בוצע טיפול בשני קירות חיצוניים שסבלו מעובש קשה מאוד. אוקיי, טיפלנו בקיר הזה, לפני שנה. נקי, אין עליו כלום. הקיר הזה והקיר הזה. עכשיו, בתקרה, שימו לב להבדלים של הצבעים, זה חיתוך כזה ממש כאילו יפה כזה מלבני. עשינו פה פס אחד של החומר, של חומר הקפה למניעת עובש. עשינו רק פס רצועה בתקרה, לא את כל התקרה. שימו לב איך העובש התחיל להתפתח בתקרה ונעצר בדיוק איפה שהחומר שלנו. בדיוק איפה שהקפה מתחיל בתקרה בפס הוא נעצר. אפילו לא מצליח להדביק אותו. הכל מסביב. פה אין את החומר, אפשר לראות גם את ההבדלי צבעים במרקם. אין כלום, נקי. איפה שנגמר הקפה, מתחיל העובש. משם. הקיר, נקי.